גייז, מה קורה? איך שמחתי באמת לראות שכל כך אהבתם וכל כך נהניתם מהסרטון האחרון שלי, אז באמת נתתם לי מלא אנרגיה ודרייב ולבוא ולעשות עוד סרטון איפור. אז כשאתם צופים, מגיבים, עושים לייק, זה מראה לי שיש ביקוש ושאתם רוצים, וזה באמת נותן לי מוטיבציה להיות פה, אז תודה רבה. היום אני הולכת להדגיש את הסרטון למוצרים שאני קצת מאוחרת לקפוץ על הגל, מה שנקרא באנגלית, to jump on the bandwagon, ככה אומרים באנגלית, לא יודעת, אומרים בעברית. Herborian זה מותג קוריאני שהגיע לארץ, אני חושבת כבר לפני איזה, נראה לי שנתיים כבר, משהו כזה. ברשת מדברים על זה כבר המון זמן, ובהתחלה כאילו, אני לא יודעת למה, זה לא קרץ לי. אבל בפעם האחרונה שהייתי בחול כזה, עברתי באיזה דיוטי פרי, ואז אמרתי, לא, אני אגיד לכם למה, כי האמת שגיסתי אמרה לי שהיא ממש ממש אוהבת אותם, ואז אמרתי, אוקיי, טוב, אני צריכה לעשות אותם בהזדמנות, ואז עברתי באיזה דיוטי פרי, ראיתי כזה מדף, אמרתי, נקנה כמה, ואני באמת אוהבת אותם. אז אני רוצה בסרטון הזה גם להראות לכם איך אני משתמשת בהם, להמליץ עליהם, להסביר למי אני חושבת שזה מיועד, ועל הדרך אני כבר מתאפרת כל שער האיפור, אז אתם תראו כבר את כל הלוק. אז בואו נתחיל עם הפריימר ולומנייזר, זה של המותג שלי. ראיתי כמה תגובות בסרטון הקודם על בקשות להסברים על המברשות, כזה לעשות סרטון סקירה על כל המברשות, אז אני אעשה את זה. מעניין אותי לדעת אם זה באמת מעניין אתכם, כי אני לא רוצה סתם כאילו לדחוף את המוצרים שלי עליכם, אז תכתבו לי פה אם זה באמת מעניין אתכם שאני אעשה סרטון שלם שרק מסביר כאילו כל מברשת במותג שלי ומה זה עושה. אבל גם ראיתי מלא אנשים שואלים איפה קונים את המברשות שלי, ואז הבנתי, או כאילו מישהי אמרה, אני לא יודעת איזה מותג זה, איפה קונים את זה. ואז הבנתי שיש אנשים שלא הבינו שזה בכלל המותג שלי. אז חשוב לי אולי להדגיש את זה עוד יותר. זה מהמותג שלי. המותג שלי קוראים לו End with Beauty, או AWB. ולמטה, בתיבת המידע על הסרטון הזה, תמיד יש קישור לאתר של המותג שלי. אז תוכלו להתעדכן שם. ואם יש לכם אינסטגרם, תוכלו גם לעקוב אחרי המותג שלי באינסטגרם לצורך העניין. וככה תדעו אם יש מבצעים או כל מיני דברים קורים באתר. עכשיו אני רוצה רגע להסביר, כי זה עדיין בקופסה, אבל כבר ניסיתי אותו. אני ממש מתלבטת איזה לשים על הפנים היום. אולי אני אעשה פשוט חצי חצי ואני אראה לכם את ההבדלים, כי זה די דומה, ובסוף אני יכולה לטשטש את זה וזה יראה סבבה. בעצם Herborian, כל הקטע פה זה שזה מותג טיפוח שמשלב גם דמי מייקאפ, אפשר לקרוא לזה, במוצרים של הפנים. יש בזה Broad Spectrum SPF 25, ב-CC Cream, ב-BB ב-20, אז זה לא SPF שהייתי בונה עליו אם עכשיו את באמת יוצאת החוצה ותהיי בחוץ וכולי, לא, ממש לא, אז אם זה המקרה תשימי את הקרם הגנה שלך, אבל אני הולכת להיות רק בבית היום, האמת, אז זה מספיק טוב לי, זה קצת הגנה שייתן לי אל מול קרינה של דברים שיש לי בבית, זהו, אני לא צריכה הרבה יותר. היום אני הולכת להתראיין בעיקר בזום ולרדיו. אז ה-CC Cream, למעשה ההבדל בין CC Cream ל-BB Cream בגדול, אוקיי, אני אגיד לכם מה האותיות אומרות, ואז אני אסביר בפועל מה זה אומר. ה-CC Cream זה Color Correcting, מתקן גוון, ו-BB Cream זה Beauty Balm. בגדול, BB Cream זה כמו מה שהיה פעם Tinted Moisturizer או Demi מייקאפ, שזה למעשה כמו מייקאפ, אבל עם אקסטרה בנפיטס. בדרך כלל ביבי קרים משלב בתוכו גם קרם הגנה, רכיבי לחות, כל מיני רכיבים טובים לאור, וסיסי קרים שהוא כאילו יותר אמור להיות מתקן גוון, אז הרבה פעמים אנחנו רואים סיסי קרים שהוא מגיע באמת בגוונים כמו ירוק שמנטרל אדום, או סגול שמנטרל כמו הפרפרות וכזה דלנס באור, אבל הסיסי קרים של Herborian בעצם מגיע לבן, כן קונים אותו בגוונים, זאת אומרת, אני לקחתי את האחי בעיר, וכשאת מערבבת את זה על הפנים, הוא כאילו תופס את הפיגמנט. כמו שאמרתי, נראה לי נעשה כזה צעד-צעד, הפנים שלי עדיין ויקות מהפריימר, כן, יופי. אוקיי, זה מה שצריך. ויש לי גם את ה-CCI, אני ממש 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 אוהבת את זה. זה לא מחליף קונסילר, אם את צריכה קונסילר, אבל כאילו לימים שאת כזה בקושי רוצה להתאפר, ממש טוב. אז בואו נראה לכם איך אני משתמשת בהם. אני ביום יום שלי משתמשת בסיסי קרים. אתם רואים? זה לבן. ותראו איך זה, אני פשוט עם הידיים שמה אותו. הביבי קרים, קניתי אותו בגודל מוקטן. לא ידעתי אם אני אוהב אותו, האמת. אני בדרך כלל לא אוהבת ביבי קרימים. אז לא ידעתי אם אני אוהב אותו, אז קניתי אותו קודם בגודל מוקטן לנסות. והאמת, אחרי שכאילו ניסיתי אותו, אמרתי, אוקיי, אני חושבת שאני אפילו
כאילו יש מקום במגירה שלי לשניהם, אבל אני חושבת שאם אני אקנה עוד אחד כאילו פעם שנייה, נראה לי אפילו את הביבי קרים, כי הוא באמת נותן קצת יותר כיסוי והוא קצת יותר עמיד, אבל תראו איזה יפה, הסיסי. הסיסי זה באמת לימים, תראו, שכאילו את לא רוצה להיות מופרת, את לא רוצה שזה ייראה מופר, אבל אני מקווה שאתם רואים את זה, זה ממש נראה כמו כלום, ובכל זאת יפה. כאילו יש לזה ממש קצת כיסוי. אני אראה לכם את הביבי קרים בצד השני, אני מקווה שאני אצליח לגרום לזה לעבוד. אתם תראו שהביבי קרים פשוט באמת נראה קצת קצת יותר כמו מייקאפ. אני קניתי את הגוון נוד בביבי קרים ואת הגוון קלר בסיסי קרים. אז אם אתם דומים לי בגוונים, אז זה אתם רואים מגיע כבר באמת בצבע, ואתם רואים הוא יותר כמו מייקאפ, אבל עדיין סופר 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 קליל. ומה שאני אוהבת בזה זה באמת אני יכולה כזה למרוח את זה באמת עם היד. אחר כך לפעמים עם הביבי קרים אני כן לוקחת מברשת וקצת מטשטשת, אבל לא חייבים, כאילו המוצר הזה זה כזה if you're on the go. אבל אתם רואים יש לו בהחלט כאילו יותר כיסוי. אני יכולה להיות ככה חצי חצי, ישימו לב, נראה לי ישימו לב, נראה לי אני כן ישים אולי טיפ טיפונת פה, כי בכל זאת יש לי זומים וכאלה ואני הולכת להתראיין לטלוויזיה דרך הזום. אבל רגע, לפני שאני אמשיך, אני רוצה באמת שתראו את ההבדלים כדי שתדעו מה יותר נכון לכם, ואם בא לכם לנסות את זה, אז אתם יכולים לראות שפה באמת מכסה כזה את האדמומיות הרבה יותר טוב, פה עדיין רואים את האדמומיות שלי. אז שוב, אני חושבת שיש מקום בתיק איפור שלי לשניהם. זה לא איפור מקצועי, כמובן, לא הייתי מאפרת מישהו לאירוע עם הביבי קרים, אבל אם אני באמת ביום יום שלי, אם את לא רוצה להיות מופרת בכלל, אבל את רק רוצה לצאת עם איזה משהו, הייתי הולכת על הסיסי קרים. ואם את כן רוצה כזה להרגיש שאת שמה מייקאפ כל יום לעבודה או whatever, אבל את רוצה שהוא יהיה סופר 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 טבעי, זה מושלם, הביבי קרים. מבחינת רכיבים, כנסו לאתר, תקראו, אני לא אעשה לכם סקירה מלאה על מה כל הרכיבים, אבל באמת יש כאן רכיבי טיפוח טובים גם. מבחינת למי אני חושבת שזה מיועד, אני אדבר איתכם על זה תוך כדי שאני פשוט יוסיף עוד טיפה ביבי קרים פה, כדי שזה יראה כאילו, you know, מתאים. אף פעם לא עשיתי את זה, אף פעם לא יצא לי לשים את הביבי קרים מעל הסיסי קרים, אז אני אפילו לא יודעת איך זה יעבוד. אני רוצה גם להגיד שהסיסי קרים מרגיש לי קצת יותר מט מהביבי קרים. כן, בביבי קרים יש יותר לחות. הוא כן יותר עם כיסוי, אבל הסיסי קרים יותר מט בסוף. אז האמת, השילוב של אחד מעל השני, אני חושבת יעבוד לי ממש טוב. אני קצת מתלבטת פה, כי מצד אחד אני חושבת שבאמת זה יותר מתאים לאור בוגר מבחינת הלחויות, ואני חושבת שהם באמת מכוונים את זה קצת יותר לאור בוגר, אבל אני כן יכולה לראות איך מישהי צעירה יותר שאין לה אור שמנוני, אם אין לך אור שמנוני אפילו לא ממש מעורב, זאת אומרת אפילו אם הוא יותר מעורב נוטה יבש, או פשוט מעורב, או לא אקנטי, כאילו אור צעיר טוב, אתם מבינים מה אני אומרת? לא שהאור שלכם לא טוב אם יש לכם אקנה, אבל מה אני מנסה להגיד פה? שאם יש לכם אור שאין לו איזשהו בעיות, הוא לא מפריש יותר מדי שמנוניות, אין לו חצ'קונים, אם יש לכם אור צעיר, אבל אתם מכירים את אלה שאנחנו לא אוהבות אותם, שיש להם פשוט אור מושלם, שהוא לא שמנוני מדי, אני חושבת שגם הן ייהנו מזה, במיוחד מהסיסי קרים, כי אני חושבת שהסיסי קרים זה אחלה מוצר אולי לתיכון או משהו כזה, אם את באמת לא רוצה לראות מופ ואת רוצה רק איזה משהו. אבל אני באמת לא יודעת, אז אני אשמח שאם יש כאן נשים מבוגרות יותר, צעירות יותר, שתרשמו כאן בתגובות אם אתם ניסיתם את המוצרים האלה, אם אתם אוהבים אותם, ואז כאילו תכתבו בנות כמה אתם ואיך האור שלכם, ואז תוכלו באמת לקבל, כי אני כמובן לא יכולה להמליץ למישהי שאין לה סוג אור כמו שלי, זה מאוד מאוד קשה. אז אני חושבת שאנחנו בתור קהילה יכולים לעזור אחת לשנייה בתגובות. אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על ה-CCI. אני התאהבתי במוצר הזה. זה אותו רעיון שזה יוצא לבן, אבל זה פשוט קרם עיניים עם קצת גוון ויש לו קצת כזה highlighting effect, אז הוא מאיר את האזור הזה וביום יום זה כאילו וואו, זה מושלם. עכשיו שוב, אם אתם רואים שלאט לאט זה צופס צבע, אתם רואים? ואגב, אני גוון קלר גם בזה. עכשיו, אם את אחת שממש סובלת מכהויות, זה לא קונסילר עכשיו שמכסה, אבל אתם רואים, אני לא מאוד מאוד סובלת מכהויות, יש תקופות שיותר ויש תקופות שפחות, כרגע אני לא יודעת, אני בתקופה שאני לא ממש סובלת, אולי בגלל שאני עושה כרגע דיטוקס, אולי זה קשור, אני לא יודעת, אני עושה דיטוקס שאני שותה כאילו דברים כאלה כל היום אני שותה דברים כאלה, אז אין לי יותר מדי כהויות, אז זה ממש אחלה לי כאילו ליום יום, שוב שאני לא רוצה יותר מדי להיות מופרת, ועכשיו אני כאילו רק מתראיינת בזום וכאלה, זה נראה לי מספיק, אני לא באמת הולכת איזשהו אולפן. אם לא יהיה מספיק, נוסיף קצת קונסילר מעל, הכל טוב.
אגב, הוא גם באמת עובד ממש טוב מתחת לקונסילר, אז אם את רוצה כזה חיזוק, אפשר. אתם רואים? אני מתה על זה, אני באמת נורא נורא אוהבת את זה. מה שאני אוהבת אבל בסוף לעשות, אני יודעת, it's extra, לא חייבים, אבל אני לוקחת את המברשת The Airbrush מהמותג שלי, AWB, ואני ככה מטשטשת את הכל ביחד. And it looks so good, זה פשוט נראה נפלא, נכון? אני בטוחה שתאהבו. לאורך השנים, אני כבר למדתי להכיר אתכם ולדעת מה אתם תאהבו. גם מה אתם רואים במסך ואוהבות, והרבה פעמים יש דברים שנראים הרבה יותר טוב במציאות משאר על המסך, זה נראה גם טוב במציאות וגם במסך. שכחתי להביא לעצמי קונטור נוזלי. טוב, אני אתחיל קודם כל עם קצת צומק. אז שמתי את הנקודות ואני מטשטשת, אני משתמשת במברשת the mini airbrush, the baby airbrush, יואו, איך קוראים לו? The baby airbrush. בזמן שאני מטשטשת, אני אספר לכם שאני החלטתי לעשות דיטוקס של 6 ימים, 5 או 6 ימים, אני כבר לא זוכרת, בגלל שאני מאוד רוצה לחזור להיות קיטוגנית. היה לי מאוד קשה עם כל הנסיעות והכל, והתחלתי לאכול מלא פחמימות ומלא אוכל מעובד, ואני כל כך לא אוהבת את זה. אתם יודעים, אם אתם עוקבים אחרי הרבה זמן, אתם יודעים, אני כל כך נהניתי מקיטו, ואני רוצה לחזור לזה, ופשוט היה לי נורא נורא קשה, כי הייתי פשוט מכורה לפחמימות. אז אמרתי, אני אעשה דיטוקס, למרות ש... אני לא בטוחה שזה הדבר באמת הכי נכון או בריא. אני באמת לא יודעת. אני לומדת תזונה, וזה קצת כאילו בניגוד לכל מה שאני לומדת. כאילו זה פשוט בגדול, אני מעלה לעצמי את האינסולין כל היום, אז זה לא משהו שהייתי ממליצה לטווח רחוק, של כל היום לשתות מיצים. אבל כן, אני יודעת שאני ממלאה את הגוף שלי בהמון המון מינרלים וויטמינים ודברים כאלה, אז זה תמיד טוב. אבל כן, המטרה שלי זה לחזור לאכול אוכל אמיתי, חלבונים, שומנים. אוקיי, אני הולכת לקבע, אז אין ספק ש... שאת הביבי קרים חייבים לקבע בפודרה. אתם רואים, יש פה הרבה יותר שיין משאר הצד עם הסיסי, למרות ששמתי ביבי מעל. אבל אני בדרך כלל ביומיום גם מקבעת את הסיסי עם טיפה פודרה, אז אני משתמשת בפודרה של פאט מגראף. וואו, it's like my favorite ever. ואני תופחת את זה כאן מתחת לעיניים. תקשיבו, זה אימאלה, הוא כל כך יקר, אבל כל כך טוב. עם השאריות אני כזה שמה על שער הפנים. This powder. אוקיי, אני לוקחת קצת ברונזר, זה הברונזר של בובי בראון בגוון גולדן לייט. אני לוקחת את המברשת The Cheek Hugger, מברשת זוויתית דחוסה, ובגלל שפשוט לא עשיתי קונטור על רטוב, אני אעשה אותו קצת על יבש. אז מה שאני עושה זה בעצם גם טיפה מכתבת וגם טיפה מחממת. המברשת הזאת ממש מרימה הרבה חומר, והיא דחוסה, אז אפשר לדייק, ואתם רואים, אני מניחה את החומר פה בתפיחות, אז אני הרבה יותר מדייקת. אתם רואים איך אני בעצם מצליחה לעשות לעצמי את ההצללה לפנים ולכתב את הפנים באמצעות המברשת. אם הייתי רוצה פשוט לחמם את הפנים, אני בדרך כלל עם ה-BBP. עושה טיפה באף, ככה זריז. שום דבר לא חייב להיות מדויק היום. אוקיי, בעיניים אני רוצה לנסות להגדיל לעצמי טיפה את העיניים היום, אז מה שהכי מחמיא בעיניים שלי, אני לוקחת טיפה צללית חומה. אני היום משתמשת בצלליות של MAC, זה Exposed, ואני הולכת להניח את זה על כל האפף. אני לאט לאט דואגת לבנות את הצללית כמו שצריך, כדי שזה ממש יתפס בכל מקום, במיוחד כי לא שמתי איזשהו פריימר או בסיס על האפף. ואני עולה אל מעבר, כשאני מרגישה בעצם את השקע, אני עולה קצת מעבר כדי שישאר לי איפה לטשטש את זה. אני אקחת את המיני סמודי ומתחילה לטשטש את זה. אני בגדול מטשטשת פה רק את המעבר כלפי מעלה. אני לוקחת חום קצת יותר בעיר, קוראים לו Soft Brown, ועכשיו אני עם המיני סמודי, אבל אחת אחרת, שהיא הייתה קצת יותר נקייה, ואני הולכת להריץ את זה גם כאן בשקע. ואת זה אני מטשטשת כלפי מעלה. אני רוצה מראה כזה סמוקי חום עדין, שבעצם הטכניקה הזו של לשים משהו יחסית כהה על כל האפף או איזשהו גוון ואז לאט לאט לטשטש את הכל כלפי מעלה, זה משהו שמאוד מאוד מחמיא לעיניים מכוסות. אז מי שסובלת כאילו מהנפילה פה, אז זה משהו שמאוד מחמיא. אני יש לי את זה בעין אחת יותר מהשנייה, אני לא זוכרת, נראה לי זאת יותר, כן, בזאת יותר. אז זה מאוד מחמיא, הטכניקה הזאת. אני חוזרת ל-exposed ואני פשוט אעבור על האפף שלי עוד פעם, כי אני רוצה שזה יהיה אטום ו...
אחיד. אם היא ראשת קטנה, אני תוחמת גם את החלק התחתון של העין שלי. אני רוצה בעצם לחבר את הכל יחד וממש להבליט את העיניים. הגיע הזמן למאסקרה, אז גם המאסקרה, למי שלא יודעת, The Eye Catcher, זה מהמותג שלי. ואני אגיד לכם שכל הקטע מאחורי המאסקרה, למה בעצם יצרתי אותה, או איך, כאילו, מה עמד מאחורי המחשבה כשיצרתי אותה, זה היה שכולם פשוט היו שואלים אותי, אשלי, מה המאסקרה שאת הכי ממליצה עליה? ואז הייתי שואלת את כולם, מה את אוהבת? מעגל, מרים, מעבה, מעריך, וכולם היו עונות לי את אותו דבר, אני רוצה שזה יעשה קצת מהכל. אז החלטתי לייצר מאסקרה שהיא קצת עונה על כל הדרישות, וככה אני חושבת שאני יכולה, כמובן שלא כולם יאהבו אותה, אבל אני חושבת שהצלחתי להגיע למוצר ש95% אולי מהאנשים שקונות באמת מרוצות. יש כאלה שבאמת הפכו את זה למאסקרה האהובה עליהם, היא מאוד מאוד שחורה והיא באמת עושה קצת מהכל, אז זה נותן לך את השליטה אם את שמה קצת או אם את שמה הרבה, כמה טבעי או כמה בולט את רוצה שזה יהיה. אז אני אוהבת שזה לא מאוד מאוד מעובה, אז אני לא לוקחת עוד ושמה עוד שכבות. אני משתמשת עם מה שעל המאסקרה וזהו, ואני ממש דואגת להפריד ולהעריך, כי זה מה שאני אוהבת על עצמי. אבל אם את אוהבת מראה יותר מעובה, אפשר להכניס עוד פעם ופשוט לשים כזה עוד שכבה, ואז יהיה ממש ממש מעובה. אני אשים גם טיפה על הריסים התחתונים, ממש טיפה, רק כדי להגדיר את העין. עכשיו, בסרטון הקודם אמרתי לכם, אני הולכת לעשות גבות וזה לא מעניין אתכם אז ביי, ואז אנשים כתבו לי, דווקא זה מאוד מעניין גבות, אז אל תלכי. אז היום אני אראה לכם איך אני גם עושה את הגבות. אני לוקחת את הצללית של אנסטסיה, זו המברשת הדוד צדדית, גם מהמותג שלי, קוראים לזה The As Long As You Brow Me, ואני לוקחת כזה בהתחלה את הגוון הכהה, ואני קודם כל עושה את הפסים האלה פה. גבות זה משהו שכל כך אינדיבידואלי, וגם זה כל הזמן משתנה אצלי, לפעמים אני עושה אותם יותר מסודרות, לפעמים יותר עבות, לפעמים יותר מבולגן, כל פעם אני עושה משהו אחר, וגם מבחינת המוצרים שאני אוהבת להשתמש בהם, לפעמים, כאילו יש לי תקופות, יש לי תקופות שאני רק עם מיפרון, ואז יש תקופות שאני רק עם צללית, אני לאחרונה רק עם הצללית, הייתי עושה עם צלליות לפני המון המון שנים, ואז הפסקתי באמת, לא יודעת, נראה לי 3 שנים הייתי עושה רק עם עפרונות, אז זה הסיפור שלי עם גבות, זאת הגבה קלה שלי, זאת הגבה הבעייתית שלי, אז בואו נראה. היא בעייתית כי פה ממש חסר לי כאן, היא ממש דקה והיא כאילו עולה ויורדת, אז זה מאוד מאוד קשה לי להשוות אותה לזאת שאני מאוד מאוד אוהבת את הצורה שלה, אז תמיד אני עושה את זאת קודם ואז אני מנסה להשוות, אבל אתם יודעים, גבות זה החיות ולא תאומות וזה הכל בסדר. זה כל כך המשפט של, זה כאילו המשפט שלנו של פעם, של אנחנו לא יודעים לעשות את זה כל כך שווה ומדויק, אז יאללה תסלחו לנו, זה בגדול מה שזה אמר. לי נגיד הרבה יותר קל אם אני מאפרת מישהי אחרת לעשות לגבות שוות, כי אני עומדת מרחוק ואני רואה, על עצמי זה קצת קשה, כי אני גם מסתכלת קרוב במראה, כי אני גם לא רואה כלום, ומקרוב מאוד מאוד קשה לעשות דברים סימטריים, כי את כאילו מסתכלת עין עין. עדיף, נגיד סתם טיפ, אם את מתאפרת או אם את מאפרת מישהי אחרת, תמיד תסי קצת ותתרחקי ותסתכלי מרחוק, או אפילו במראה, כאילו, כן, במראה, מן הסתם, אם את מסתכלת על עצמך, את מסתכלת במראה, אז נסתכל מרחוק, ואז זה הרבה יותר קל כאילו לראות את הסימטריה, ומה צריך לעשות, ואיפה כדאי לעשות, אז אני רואה, אתם רואים? פה אני צריכה לו כזה עוד טיפונת. הגבה הזאת פשוט, פשוט יותר מדי גבוהה. יותר גבוהה. במקום לנסות להוריד אותה, יותר קל טיפה להרים את זאתי. אז איך מרימים אותה? שמים לה קצת צ'ופצ'יק פה למעלה, וקצת הרמתי אותה, אולי יותר מדי. אומן. זאת הייתה מושלמת, למה נגעתי בה? אני אנסה טיפה ליישר את הגבה הזאת ולשים טיפה חומר מתחת. אוקיי, כשסיימתי פחות או יותר להגדיר את הצורה, אני לוקחת עכשיו את הצבע הבהיר ואני מעבירה את זה על כל הגבה רק כדי לוודא שאין חורים. אוקיי, גבות זה אחיות ולא תאומות.
אנחנו ניקח את הבראו סטר של בנפיט שכמעט נגמר, אני צריכה לקנות אחד חדש לסומק. I pulled out an oldie but a goodie סומק שפשוט היה אחד מהאהובים שלי של פעם, זה לומינוסו של מילאני. לא כתוב עליו כבר כלום מרוב שהוא ישן, אבל הוא נראה במצב טוב, אז אני הולכת לשים אותו על הפנים שלי כי אני נורא אוהבת אותו. עכשיו אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל תוך כדי שאני מתאפרת האור שלי ממש שותה חלק מאוד גדול מהפודרה, אז תמיד אני לוקחת פודרה אחרת אחרי שעשיתי קיבוע עם הפאט מגראת, אני לוקחת איזושהי פודרה אחרת. עכשיו אני אשתמש בזה של נארס, זה הטרנסלוסנט, הוא בסדר, כאילו אני לא אקנה אותו שוב אבל הוא בסדר, ואני פשוט מקבעת עוד קצת איפה שאני יודעת שאני יותר מבריקה, שזה באמת האזורים האלה. אני לא אעבור על הלחי עצמו, רק מתחת ללחי, כי אני רוצה את הגלו הזה. שפתיים, אני הולכת לעשות משהו די טבעי היום, אני משתמשת בעיפרון של רייר בגוון זה קריאיטיב, ואני שמה את הגלוס המהמם הזה, זה של מותג ספורה, קוראים לו 02 Outrageous Intense, וזה גלוס מנפח והוא פשוט נורא נורא יפה, אני משלבת אותו עם מלא דברים ככה. זה מהגלוסים האלה שמנפחים טיפה, מהקצצים טיפה. יופי, עכשיו שמתי גלוס, איך אני אשתה את זה? אוקיי, זה הלוק, השיער, אני עוד צריכה, הוא עטוב, אני עוד צריכה ללכת לעשות אותו, לעשות איתו משהו, אבל זה איפור כליל, הארבוריאן באמת, וואו, תראו איזה יופי, תראו איזה טבעי, איזה יפה, איזה גלו, אוח, הסומק הזה של לומינוסו, I love it so much. אז כמובן, כמו תמיד, אני אשמח לדעת מה התגובות, ותנו לסרטון הזה קצת אהבה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. I love you guys. ביי יוש!